מוחמד מיץ ולרחם על היתומים. הנביא מוחמד עליו השלום ציווה על המוסלמים להטיב ליתומים ולעשות חסד עמם. סעל בן סעד סיפר כי הנביא עליו השלום אמר, אני והמפרנסת היתום שכנים בגן עדן כמו שתי אצבעות. אבו הורירה סיפר גם הוא כי אחד האנשים התלונן לנביא עליו השלום על גסות לבו. הנביא מוחמד עליו השלום אמר לו, אם רוצה אתה להתרכך, עליך להאכיל את המסכינים ולתפוח בחיבה על ראשי היתומים.